אוקיי, אם אפשר קצת להגביר אותי, אני ממש אשמח. כן, גם אני, להגביר אותה, ממש. כן. גם בחוץ. ויאמר אלוהים אל עמון, בני זונות, מה אתם עושים? ויאמרו לו, אנחנו עושים מה שנתת לנו לעשות. והוא ולא יגיד אף פעם, רק דרך הדברים שברא. ואם מספיק שמים לזלב, כל דבר יש לו לב, לפיגמנט ולמרקם ולתחושה וליסוד. כל דבר יש לו משהו, איזה מקור שרצה שיהיה כמו שהוא, בדיוק כמו שהוא, בדיוק. תמשיכי מה